שלום, אנחנו עכשיו נמצאים במקום שנקרא בובספי. זה אחד מהמתחמים האולימפיים שהתרחשו לפני 4 שנים. אנחנו ממש מגיעים ומסתכלים שיש לנו כאן מקום של בובספי לשני אנשים. זה מסלול של גברים, ושם למטה אנחנו רואים מסלול של נשים. וכאן בן אדם פשוט עושה 2-3 ירידות, ואז הוא טס. Внимание, старт объявляется по готовности экипажей.